למה אנחנו מרגישים תקיעות בחיים? למה משפטי מוטיבציה לא עובדים עלינו? ואיך כל זה קשור למערכת העצבים? אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון. בפוסט הקודם דיברנו על איך בנויה מערכת הנשימה ואיך באה לידי ביטוי השפעתה של הנשימה שלנו בחיי היומיום. היום אדבר על מערכת העצבים ואיך היא באה לידי ביטוי בגוף שלנו. בקצרה, מערכת העצבים מחולקת לשתי מערכות מרכזיות, מערכת העצבים המרכזית וההיקפית. מערכת העצבים המרכזית כוללת את המוח ומוח השדרה, אשר אלו מתקשרים עם שאר החלקים בגוף. מערכת העצבים ההיקפית כוללת את כל מה שמחוץ למוח ומוח השדרה, כגון איברים, בלוטות אנדוקריניות וכדומה. אשר זאת מחולקת לשתי מערכות משניות, שאחת פועלת באופן סומטי, ביוונית סומטי אומר גוף, משמע היא מאבדת מידע שבא במגע עם הגוף דרך 5 החושים. והשנייה היא המערכת האוטונומית. זאת היא המערכת שלא נצטרך לעשות מעשה אקטיבי בשביל שהיא תפעל. היא פועלת באופן אוטונומי ולא מודע, והיא מי שאחראית לתחזק ולתקשר את פנים הגוף ביחד עם מערכת העצבים המרכזית, ולהחליט אילו תהליכים צריכים לקרות בגוף כדי לשמור על האורגניזם. לדוגמה, הפרשת הורמונים, קצב לב, קצב הנשימה, הפרשות רוקוזיה ועוד. בתוכה קיימות שתי מערכות מאוד חשובות בגוף שעליהן בעיקר נדבר, סימפתטית ופרסימפתטית. המערכת הסימפתטית ידועה בהפעלת התגובה האינסטינקטיבית של הגוף, fight or flight, שזאת מופעלת כאשר יש סכנה בחוץ, ועל הגוף להיכנס למצב דרוך של לחימה או בריחה. דוגמה טובה לפעילות יתר של המערכת תהיה בזמן התקף חרדה. מכיוון שהגוף זיהה סכנה, הוא שיתק מערכות שונות כדי למקסם פעילות אינסטינקטיבית שלו. לכן נראה בזמן התקף חרדה חוסר יכולת לחשוב בצורה אנליטית בשביל שקבלת ההחלטות תהיה זריזה, קיבוץ אישונים כדי למקסם ערנות ומיקוד, הגברת קצב הלב, יובש בפה והפרשת הורמונים שונים כגון קורטיזול ואדרנלין, וכל זה כדי להבטיח הישארות בחיים ללא התחשבות בהשלכות של אותם התסמינים על העתיד הקרוב והרחוק. ופה נוצרת הבעיה, שמקשרת אותנו לכל הסיפור. המוח שלנו לא יודע להצביע על סכנה אמיתית בהרבה מהמקרים. לכן בעולמנו כיום שפחדים וחרדות הם חלק גדול בחוויית האנושות, נוצר עומס על המערכת והאיזון נשבר. זה גורם לתסמינים שעליהם פירטתי בפרק הקודם. אז כפי שאמרנו, קיימת לצד המערכת הסימפתטית מערכת שמנגדת אותה. לה קוראים המערכת הפרסימפתטית. מערכת זאת נועדה לעשות הפוך מהסימפתטית. היא נועדה להאט פעילויות גופניות בזמן לחץ וחרדה, כדי לתת לגוף להגיב כראוי. כאשר היא מופעלת, הגוף יכול לנוח ולהקל מזון בצורה מיטבית. היא משמרת את האנרגיה שלנו, ונוכל להרגיש ביטחון, רוגע ושלווה, בזכות שחרור הורמונים מסוימים כגון סרוטונין ודופמין. כאשר טראומות שיושבות עמוק ברקמות הגוף לא מטופלות, כמעט ולא נוכל לחוות פעילות פרסימפתטית. לכן קשיים לישון, אי שקט בגוף, תסמינים פיזיולוגיים ונפשיים יחלו להופיע. בשביל זה עברתי דרך מסוימת כדי ללמוד דרך החוויה שלי מה ניתן לעשות עם תסמינים אלו, וקיים פתרון. בפרק הבא אסביר איך ניתן לשנות את החיים שלנו דרך תרגילי נשימה מיוחדים. תודה.